אוקיי, אז הכרנו את הנתונים שלנו, הסתכלנו עליהם במבט על באמצעות ה-column viewer, ועכשיו אני אראה לכם דרך נוספת לעשות את זה, באמצעות כלי אחר של Jump. הסיבה שאני מראה לכם שתי דרכים לעשות את אותו דבר, זה שהכלי הבא שאני נותן לכם מאפשר לנו להתמקד בטור אחד או במספר טורים, במשתנה אחד, במספר משתנים, ולעשות עליהם פרוצדורות קצת יותר מורכבות, סיכום פשוט כמו שעשינו עם ה-column viewer. והכלי הזה הוא נמצא פה, דרך תפריט Analyze, אנחנו בוחרים ב-Analyze, Distribution, נפתח לנו החלון הזה, ואנחנו רוצים לעשות את הפרוצדורה על משתנה האורך. אז פה יש לנו את כל הטורים, את כל המשתנים שלנו, אני בוחר את טור האורך, ולוחץ על הכפתור הזה על Y column, והנה האורך עכשיו מופיע לי פה בקופסה הזו, וזה המשתנה, זה הטור שנעשה עליו את הפרוצדורה. אני לוחץ OK, ונפתח החלון הזה. מה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים קודם כל שאנחנו עשינו את האנליזה על משתנה שנקרא אורך, לידו יש חץ אדום עם עוד המון אפשרויות, ויש פה עוד חץ אדום עם כל מיני אפשרויות שאנחנו נכיר בעתיד. פה אנחנו רואים שני גרפים, גרף אחד השמאלי, זה עם העמודות הירוקות פה, זה גרף מסוג היסטוגרמה, הגרף השני זה בוקס פלוט או גרף קופסאות, ואנחנו נתעסק ונלמד על גרפים מהסוג הזה, בעיקר בהיסטוגרמות, וגם קצת בבוקס פלוט, בהמשך הקורס. בקופסה פה האמצעית, הטבלה הזו, זו טבלת האחוזונים, מופיעים לנו בה כל מיני אחוזונים שבנתונים שלנו, מה זה בדיוק אחוזונים ואיך אנחנו משתמשים בהם, זה עוד משהו שנלמד בהמשך, אבל לצורך העניין, האחוזון האפס זה המספר הכי קטן במשתנה אורך. אז יש לנו טור מלא במספרים, מלא בנתונים של אורכי דגים, והערך המינימלי זה האחוזון האפס, המינימום שווה ל4 סנטימטר. וזה פה האחוזון ה-50 או החציון של הנתונים שלנו, הוא שווה 30, והאחוזון ה-100 או המקסימום, האורך הכי ארוך שמדדנו, הוא 100 סנטימטר. אז זאת טבלת האחוזונים. מתחתיה יש טבלה שמציגה לנו מה שנקרא summary statistics, זה כל מיני מספרים שמחושבים על בסיס הנתונים שלנו, ששימושיים לכל מיני דברים. למשל הערך הממוצע, מופיע לנו פה, המין בשורה הראשונה, אחרי זה יש לנו פה את סטיית התקן, ואת שגיאת התקן, ומשהו שנקרא רווח בר סמך, זה שני המספרים האלה. ובסוף זה מספר שמראה לנו מהו גודל המדגם, כמה נתונים יש לנו, כמה מספרים של אורך יש לנו בטור הזה. אז במקרה הזה יש לנו 382 נתונים. סך הכל יש לנו 385 שורות בדאטאבייס הזה של הדגים, אבל חסרים לנו 3 נתוני אורך, ולכן כתוב פה 382. וכל זה מעניין וטוב ויפה, אבל אפשר להפוך את זה למעניין יותר. בואו נחזור עכשיו בדיוק על אותה אנליזה, רק נחלק את הנתונים לשתי קבוצות. נתונים של אורך הדגים בתוך השמורה, ונתונים של אורך הדגים מחוץ לשמורה. אז שוב, אני עושה בדיוק אותו דבר, Analyze, Distribution, בוחר במשתנה האורך, ושם אותו פה ב-Y column, ואני מבקש מ-Jump לחלק את הנתונים לפי המשתנה Reserve. זה המשתנה, מופיע פה בטור הזה, המשתנה שאומר האם הנתונים של השורה הזאת נאספו בתוך שמורת הטבע או מחוץ לשמורת הטבע. הוא בסך הכל מחולק לשתי קטגוריות, in ו-out. אז אנחנו לוקחים את Reserve ושמים אותו פה בקופסה של buy, לוחצים על buy. אז אנחנו הולכים לעשות את הפרוצדורה למשתנה האורך, ולחלק את הנתונים לקבוצות buy reserve, לפי המשתנה reserve. אני לוחץ OK, נפתח אותו חלון מקודם, שראינו קודם, רק שעכשיו יש לנו את כל הפרטים שהופיעו קודם פעמיים, פעם אחת עבור reserve שווה in, ופעם אחת עבור reserve שווה out. נתוני האורך של הדגים בתוך השמורה מול נתוני האורך של הדגים מחוץ לשמורה.
אז בואו נראה אם אנחנו מוצאים פה משהו מעניין. בואו נסתכל למשל על הערך הממוצע. אז האורך הממוצע של דגים, של דגי דקר, של לוקוסים בתוך השמורה, הוא 32.33 וכו' סנטימטר, והאורך של הדגים מחוץ לשמורה, ירדתי פה לחלק התחתון, הוא 25.1 נגיד סנטימטר, אם אני מעגל את זה. וזה כבר נתון מעניין, שימו לב, אני מזכיר לכם שזה נתונים אמיתיים משמורת הטבע באכזיב. אנחנו רואים שבממוצע הלוקוסים בתוך השמורה גדולים יותר מהלוקוסים שמחוץ לשמורה. אפשר לחשוב על כל מיני סיבות למה זה קורה. אולי למשל העובדה שדייגים, דגים בעיקר דגים גדולים, בעיקר דייגים בצלילה חופשית עם צלצל. אז אולי זו הסיבה, אנחנו לא יודעים. מה שאנחנו כן יודעים זה שדגים בתוך השמורה, יש להם גודל ממוצע גדול יותר מאשר דגים מחוץ לשמורה.